Yürek. השחייה באגם עם אהבה הזה היא כבר נמשכת בערך שנה שהוא מצטרף ושוחה כל פעם שאני בא לעשות סיבוב שחייה באגם הוא ישר מצטרף ומשגיח שאני אשחה ולא אדבר מהסידור הזה אורנה לא מרוצה בסך התחלה התחלנו לשחות יחד שלושתנו אבל האהבה זרה ש... או החליט שכנראה אורנה מפריעה לו אז הוא התנפל עליה וגרש מאז היא שוחה היא משואבת לשחות היא שוחה בערך חצי אגם אחריי והאהבה אז שוחה איתי אסור לך לדבר איתי, אה? אבל בזמן האחרון הוא גם החליט לבדוק אם אני יכול להיות גם אבזה. ובתוקף הנסיבות האלה הוא גם משגיח שלא יתקרבו אליי. וכן הוא מגרש את אורנה ו... כאן אתם יכולים לראות שזה כלב התקרב והוא בכלל לא היסס וגרש אותו. משגיח שאני אהיה רק שלו. בינתיים כל פעם הניסיונות של הבדיקה אם אני אבזה לא עלו יפה, אבל הוא ממשיך לנסות. חוץ מהאהבה אז יש פה ברכיות שגדלות ואפילו דוגרות ולפני שנה הייתה בקיעה. היו 8-9 אפרוחים, אבל רק אחד בסופו של דבר שרד ונשאר באגם. יש סופיות. בעונות הנדידה אפשר לראות פה עופות מים, בעיקר ענפות, לפעמים ברווזים, שהם שוהים פה מספר ימים ואחרי כן ממשיכים בדרכם או צפונה או דרומה.